בוקר אור חברים, אנחנו נמצאים כאן במלאכי השלום. הגיעו לכאן הבוקר קבוצה של אנרכיסטים רודפי חיילים שמתסיסים את השטח. אנחנו מכירים אותם פעמים קודמות, הפעם הגיעו לפה בכמות גבוהה. אתם יכולים קשרמן, מי ש... ארי קשרמן שמעל בכספים של רבנים למען זכויות אדם, ואחרי זה העיפו אותו משם. פה את הארכי אנרכיסט, הבחור גיא הירשפלד, שבית המשפט כמה פעמים קבע, שבית המשפט קבע שהוא מזיק פה ל... צופים שלו והבנה, זה לא הולך ביחד. אתם יכולים לראות אותו, כרגע הם הזמינו את חיילי צה"ל לתעד אותם ולהטריל אותם שוב. הבחור הזה שהפסיד לנו בבית משפט, שניסה להוציא עלינו צו הרחקה כמה פעמים, ועכשיו אותו... הבחור שתקף פה כמה יהודים ויש לו צווי הרחקה מילדים שהוא תקף פה, כי הוא רים עליהם ידיים ורים עליהם מכות. בוא, הנה, הזמנת את הצבא, הזמנת לצלם אותם, למה אתה לא מצלם אותם עכשיו, אה? למה אתה לא מצלם אותם? איך, אתה נהנה? אגב, הבחור הזה היה גר במסילת ציון פעם, אחרי שעשינו לו מחאה נגד הבית שלו, הוא עזב שם את השכונה, לא כל כך התחברו לאיש הזה. יש לכם פה הרבה פסיכולוגים, לא חושב שהם יכולים לעזור לכם, אבל... אז בוא קצת נספר את הסיפור, בוא נספר את הסיפור ככה, בוא נספר קצת את הסיפור מההתחלה. יש פה חווה של יהודים שגרים פה למעלה ומביאים את המרעה לצאן. הבחור הזה מגיע להציס ולהדליק את השטח. שמעת שהממשל האמריקאי אמר שהאדמות האלה בעצם חוקיות? מה אתה אומר על זה, הירשפלד? אפילו הממשל האמריקאי עכשיו תומך פה. למה אתה מגיע להציס את השטח? למה אתה מצלם את החיילים? אה? למה אתה מצלם את המתיישבים? למה אתה מטריד אותם? למה אתה רודף אחריהם? אתה שונא יהודים? אתה שונא יהודים? אתה שונא יהודים? טרוריסטים יהודים. אתה שונא יהודים? הנה, רק, אגב, תראו, חברים, רק הוא רואה אותי, הוא קצת נדלג והוא מתחיל לראות. עכשיו אתם יכולים לראות איך העיקר שרמן מצלם פה את החיילים. זה המהות שלו, זה מה שהוא מגיע לעשות פה. אשרמן, אל תצלם את החיילים. חדשה, הליצן. זה הליצן של הרפורמים שהגיע לפה ו... ומגיע לפה כל בוקר לרדוף אחרי החיילים ואחרי התושבים. אשרמן, אנחנו לא צריכים... אתה לא הרב שלנו ואתה לא המומחה ליהדות ואתה... אל תכניס אותנו חזרה. בן אדם מבוגר, מה שהוא עושה פה, אני צריך לכבד אותו בגלל שהוא בן אדם מבוגר. אתם יכולים לראות את הגברת הזאת, עוד אחת מהאקדמיה, שמה שהיא עושה עכשיו, מצלם את החיילים. אתם יכולים לראות, אני לא אתן את התענוג הזה. צל? זה העבודה שלך? זה מה שמספק לך את הנפש? למה אתה מצלם, מה? מפריע לך שמצלמים אותך? מפריע לך? מפריע לך? הבן אדם הזה, אחי, הבן אדם... כמה פעמים... הנה, זה... תגיד זבל יהודי כמו שאתה אומר תמיד. זבל יהודי! בבקשה, אוטו אנטישמי עם ה... גברת, מה שהחייל יגיד, את תעשי. מה שהחייל יגיד, את תעשי. את לא קובעת פה פקודות בשטח. ברגע שהם יצאו, גם אנחנו... בבקשה, זה מה שהם מנסים לעשות כרגע. הנה, אתם יכולים לראות איך הוא הולך לצלם, איך הוא מצלם עכשיו את החיילים. אתה לא תצלם את החיילים, אתה לא תצלם את החיילים, אני אפריע לך לצלם, אתה לא תצלם את החיילים. אני אצלם. גיא, אנחנו פה כדי לעצור אותך מזה, אתה לא תצלם את החיילים, בבקשה, תראו. תתעדו, יופי, אריק מתעד. תתעד, אריק, תתעד. אני לא מתעד חיילים, אני מתעד מריונטות. בבקשה, אתם יכולים לראות, אתם יכולים לראות איך הוא מנסה לצלם את חיילי צה"ל. אחרי זה הוא מעלה את זה לרשת. למה אתה מצלם אותי אבל, גיא? למה אתה מצלם את החייל? למה אתה מצלם אותו? מה אני אגיד לך בדיוק למה? למה אתה מצלם אותו? כי אנחנו אוספים עדויות. אתה רוצה שנעזור לך. זה כמו שראית, כשהזבל הזה לא היה פה, לא העליתי אתכם, לא צילמתי. לא העלית? תכנס לפייסבוק שלו. אתה תראה כמה פעמים הבן אדם הזה מעלה אתכם. אתה היית איתי ב... אני אגיד לך בדיוק מתי אני מעלה. כן? כשאתם עובדים כמריונטות שלהם, כן? זה חלק מה... אתה חושב שזה כל יום אבל.
לא, היו פה ימים שבאתם ו... תגיד לי, אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש להעלות... אתה לא מתבייש להעלות את התמונות של החיילים? אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש? אתה יודע שבית משפט קבע שהבן אדם הזה, מה שהוא עושה פה... הנה, אתם יכולים לראות איך הוא מנסה לצלם? בוא נה, חברים, אתם תראו מה קורה פה. עכשיו, היום התמונות שיהיו, תגידו תודה לו. יפל, אל תנסה לעבוד עלינו, התמונות שאתה מצלם פה את חיילי צה"ל, אתה מעלה אותם כל היום לרשתות. אתם יכולים לראות פה את הקבוצת האנרכיסטים שהוא הביא, הנה הירשפלד כרגע מצלם את החיילים, אתם יכולים לראות, זה מה שהוא עושה. היה שקט ואז הם החליטו לסעוד פה. אבל למה אתה מצלם? למה אתה מצלם את חיילי צה"ל? מה הבעיה שלך? כי זו העבודה שלי והחובה שלי לתעד כל מה שקורה כאן. כן, ומאיפה אתה מקבל משכורת? מי המעסיק שלך? עמותת תורת צדק. שמה היא צריכה לעשות, לצלם חיילים? לא, אני צריך לשמור שאתם לא מפריעים לרועי צאן שהיו כאן. לא, אבל למה אתה מצלם חיילים? מה, איך זה נכנס? איך זה נכנס לצלם חיילים ולעזור אותם לרשתות חברתיות? כי אני מתעד כל מה שקורה כאן, שאם זה יגיד לבית משפט או כל דבר אחר, שכולם ידעו בדיוק מה שהיה כאן. ולצלם חיילים זה העבודה שלך, אתה אומר, במילים אחרות. גם לתעד... גם לתעד חיילים, בבקשה. הנה, חברים, אתם יכולים לשמוע בלייב מה הם אומרים, המהות שלהם פה זה להגיע לכאן ולצלם את חיילי צה"ל. מה פסול בזה? מה פסול בלתעד את חיילי צה"ל? קודם כל, אתה גורם לכך שמקללים אותם ברשת החברתיות, שהם מאוימים, אתה חושף את הפנים שלהם. זה דבר ראשון. דבר שני, מה שאתה עושה פה זה רדיפת יהודים, נכון? זה הדבר השני. דבר שלישי, אתה אוטו אנטישמי שרודף אחרי חיילי צה"ל ורודף אחרי מתיישבים יהודים. זה שקר? זה שקר שאתה רודף פה אחרי יהודים? זה שקר שאתה רודף... אתה יודע איפה אתה רב? אתה יודע איפה אתה רב? לא כאן. אתה יכול לנסוע מפה, להיות רב במקום אחר, הירשפלד. חברים, וזה הבחור שניסה לצלם את חיילי צה"ל כרגע. למה ניסה? צילמתי! הנה, גם אומר שצילם, הרבה, הצלחנו לעצור הרבה מהתמונות שלו הפעם. קצת מדליקים אותו, הוא מעשן סיגריה, נכנס למצבי רוח משתנים. למה לא רואים אותך באירועים שלי, אם תרצו? למה? רואים דווקא הרבה, הירשפלד. רואים הרבה. אני רואה שאתה לא מגיע. אתה לא מגיע לאירועים, מה? אתה לא קולט. כמובן שהוא מנסה להיכנס לפסים אישיים שהוא... אז בואו, לא, גם שתבינו, בואו תבינו, עכשיו. עכשיו בוא תבין, אתה יודע כמה, הנה, זה מילואים ניקים שהגיעו, חברים, יש פה מילואים ניקים, יש פה חבר'ה מילואים ניקים שהגיעו כרגע לשמור פה על המצב בשטח, אחרי שהם מגיעים לפה ומצסים את הערבים כדי להיכנס לתוך השדות של היהודים. זאת העבודה שלהם, כל בוקר הם מגיעים לפה, הם מצלמים את חיילי צה"ל, אתם יכולים לראות את אריק אשרמן מרבנים למען זכויות אדם, אדם שעל פי, לכאורה, על פי הארגון מעל בכספים שם והעיפו אותו, אז הוא פתח ארגון חדש שקוראים לו שומרי צדק. תמצא לי אדם אחד. אגב, אשתו התפכחה, היא הייתה פעם רבנית רפורמית, כיום כבר היא לא תומכת ברפורמים, היא הבינה שיש שם איזה משהו שגוי. צריך לקוות שהיא תתקן אותך, אשרמן. מקווה שאשתך תחזיר אותך בתשובה. וכרגע אתם יכולים לראות איך הם מנסים לצלם אותו. ואת גברת שהגיעה מתל אביב, פרופסורית מהאקדמיה, שאת אמרת, שיקרת גם? שיקרת שאת פרופסורית מהאקדמיה. אמרת שאתה לא רוצה שיח, אז לא עשינו שיח. נכון, אני לא מעוניין בשיח עם רודפי יהודים. אין לי מה לדבר עם רודפי יהודים. ומאיפה את הגעת, גברתי? בוא נשמע, מתל אביב, מאיפה? מאיפה את בארץ? לא, כי את אומרת שזה שטחים כבושים, אז אני רוצה להגיד לך שגם הבית שלך כבוש. אז למה הגעת לפה? זה לא עסק שלך, למה הגעת לפה? כשאפשר יהיה לדבר איתך. אז את יכולה ללכת מפה, את לא תדברי איתי. זה לא עסק שלך. אין לי מה לדבר איתכם. אין לך מה לדבר איתכם. הנה, אתם יכולים לראות איך מנסים עכשיו לגרור את החיילים לכיוון למטה, להרחיק אותם מאיתנו. ולצלם אותם. טוב, חברים, קצת... כשהמצב פה נרגע, יש פה את החיילים, אנחנו לא ניתן להם לצלם אותם. ננסה קצת לספר לכם מה קורה פה. אנחנו לא ניתן לך לצלם את חיילי צה"ל. זה פשוט ברור. למה? ברור מאליו. למה? כי אנחנו אוהבים חיילים, אתה שונא חיילים. זה הדבר הראשון. זה הדבר... אשרמן, אתה רוצה לתת לי לדבר? יופי, תן לי לדבר, ואז אני אתן לך אולי קצת לדבר. אז אתה שונא חיילים, מגיע לפה, מצלם אותם, אחרי זה מעלה את זה לרשתות החברתיות, מקלל אותם, ולעומתך, יש פה אנשים שאוהבים את החיילים, ולא ייתנו לך לצלם אותם, זהו, אני סיימתי לדבר איתך, אשרמן. אין לי מה לדבר איתך יותר. אני לא מסביר לך. מאיפה המפקד שלכם מגיע?
מאיפה הוא הגיע? ועשינו אותו כזה קטן פה. עשית את המפקד כזה קטן? בוא, פתח, פתח הכל המצלמה. קטן. את מי עשית קטן? את המפקד שלהם. מה, איך עשית אותו קטן? אמרתי לו את האמת. מה אמרת לו את האמת? שמה שהוא? אתה יכול להסתכל לי בפייסבוק. מה, זה העלית התמונות שלו לרשת. בטח. לא רק שאני לא כאן. כי אמרת רק שאני כאן, אתה מעלה תמונות לרשת. אמרתי כשהם מתנהגים כמריונטות. תגיד, הירשפלד. הם יכולים להגיד לך איך המפקד שלהם. תגיד, הירשפלד, תגיד. איך זה היה להפסיד בבית משפט, אה? הירשפלד. איך זה היה להפסיד בבית משפט? אגב, אתם יודעים, חברים, אנחנו עשינו מחאה ממול הבית שלו במסילת ציון, ומרוב שהמחאה עבדה, פשוט התושבים הקיאו אותו משם והעיפו אותו מהיישוב. הוא קיים עזב את היישוב הזה. כנראה הוא עבר לירושלים, הוא אחד מהמקומות הללו. תבינו עד כמה הוא לא היה רצוי וכמה הלייבים שלנו עובדים. פשוט אנשים הבינו שהם לא רוצים לגור ליד אוכר ישראל כזה, ליד בן אדם שרודף אחרי חיילי צהל, שכל המהות שלו זה לקום בבוקר, להגיע לשטחים, לצלם את החיילים ולהטריד אותם. הוא לפני כמה ימים תקף כמה יהודים פה, הרביץ להם מכות, הגישו אבטלונות במשטרה, הרחיקו אותו, יש צילומים שלו, יש צילומים... מה יצא? תמונות יפות של המריונטות. של מי זה המריונטות? הירשפלד, דבר, מה אתה מפחד? אני עסוק בלעלות פה. דבר, מה אתה מפחד? זהו, בבקשה, חברים, אנחנו נמשיך להיות פה, אנחנו נצלם אותו. לא ניתן לו לעמוד פה וליהנות מהתענוג הזה שהוא יושב פה בצד, בשקט, ישן סיגריה. זה לבינתיים הוא יכול, לבינתיים. לצלם חיילים, לא ניתן לו את התענוג הזה, אנחנו נעמוד פה ונעמוד מולו, מול המצלמות שלו ונסתיר אותו. הנה, אתה יכול לצלם, הירשפלד, אתה יכול לצלם, צלם גם את הפלאפון. בוא, צלם, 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 ילד. הירשפלד, צלם. הנה, בוא נשמע מי הוא מדבר, בטח עם עוד אחד מהבדואים שלו, שהוא מביא לפה להציס את השטח. איפה? רגע, אז אריק איתך, לא? אז ככה זה עובד, ככה זה עובד כל בוקר. ככה זה עובד כל בוקר. הנה, עכשיו הוא מפרבק שיחה שהגיע לו כביכול, לוקח את החיילים, נסה לקחת אותם למקום אחר ואז הוא יצלם אותם. טוב, תראו, אנחנו נמשיך את הלייב פה. מי שרוצה שישאר איתנו, אנחנו נספר לכם את הסיפור. מה שקורה פה, יש פה את הירשפלד ועוד כמה קבוצות של אנרכיסטים, הוא הביא לפה 11 במספר, 11 שהגיעו לצלם את החיילים. שם יש את החיילים. אתם יכולים לראות בשידור חי איך הוא עושה ממש את העבודה שלו, מצלם את החיילים, מלא את זה רשתות חברתיות, מתעד אותם. עכשיו הם תוקפים בעדר, חיילים! מה אתה משקר? העדר בכלל פה, מה אתה משקר? למה אתה מנסה לגרור את החיילים לשם? למה אתה משקר? תגיד לי, למה אתה משקר? מה אתה מנסה לעשות פה? ובימים האחרונים הוא תקף פה כמה פעמים יהודים, בגלל זה חזרנו לפה, הוא הרביץ פה מכות, התחיל לעלות את התמונות של החיילים חזרה לתוך הרשתות החברתיות. אתם יכולים לראות שם את הקבוצה של האנשים שהוא הביא, אגב זה העדר בכלל של היהודים, לא של הערבים, הוא מנסה עכשיו לגרש אותם חזרה ללמטה. מה שאת שומעת? כנראה את לא רואה טוב. אנחנו נסיים פה היום את הלייב, אנחנו נמשיך להיות פה, נמשיך לצלם אותם, נמשיך לתעל אותם, איך הם מטרידים.